זאת המצגת שהייתה לאימא בסלון. בהתחלה חתונה שלי עם גוש עתיד היום, ואבא שלי ואימא שלי. אני עם אימא שלי, שהיה לי שיער, בשנת 77. אני עם האימא שלי והחמות שלי. גרושתי עם האימא והחמות. אימא שלי וגרושתי. זה המקום, בית כנסת אוהל מועד. בית כנסת קטן עם הרבה מדרגות שיש לעלות. לא הייתה נגישות, אבל כל הסלבים היום הולכים להתחתן שם. זהו, פה אני נכנס לעול הנישואים. הגברים מחזיקים את הגבר. אבא שלי נראה צעיר, אבא של בתמי, גם הוא לפני התחלת הפנקיסר. אבא שלי בגיל 90, עם הולדת 90. אמא, לימור ובתמי. אבא שלי, בביתו, בחיסין 4א בתל אביב, ליד דיזינגוף סנטר. אבא שלי עם התנועות הרגילות שלו, אצבע, יד, הכל עובד אצלו, המוח. הוא איזה בן אדם שמסביר, כל היד שלו מסבירה. תראו, תראו מה זה. איזה יופי, איזה יופי. כמה תנועות של ידיים הוא עושה בזמן שיחה. כל תנועה שונה מאחרת. סרט בתמונות. כך הוא היה עושה התעמלות. גם בישיבה, גם בעמידה. הוא נפטר בגיל 90.5, אחרי היום הולדת. אלה תמונות מהעבר בבולגריה. זה בכור משה, זה סבא רבא. פה אפשר לראות את הסבא וסבתא והמשפחה מהצד של אמא שלי. בצד שמאל למטה, סבא שלי, דוד, על שמו אני נקראתי. זאת הילדה הבכורה. זה משה, משה הוא אח של אמא שלי. אני מחייך כמו תמיד. פה אנחנו בחוץ לארץ, אני חושב שבאיטליה. פה אני לא זוכר, אולי זה בארץ. פה זה שלושת ילדיי, גיל, לימור ורויטל. עוד פעם תמונות מהעבר. יש לי ספר שפרופסור בן בסט הוציא אותו, ושם יש ממש את כל תולדות השורשים.
ולספר הזה הוכנסו תמונות. לימור הבת האמצעית, לפני החתונה כנראה. אני עם הכובע נגד שיזוף, פה אני מבסוט מהחיים. אנחנו בטיול בארץ. פה זה לדעתי בים המלח. פה זה בקיבוץ נחשונים. הקיבוץ שנולדה בו גרושתי. שני הכלבים, אלמה ורובי, אלמה של רויטל ורובי של גיל. שניהם לא בחיים היום. תראו איזה אימא יפה. היא אף פעם לא צבעה שיער, לא שמה אודם. סדר פסח. אימא הייתה אומרת את הכל בלדינו. רובי עושה חיים. זה אני לא זוכר אחד. לדעתי בארץ. בן שלי וחברה שלו חבל על הזמן. אנחנו בפורים, אז מתחפשים. זה המצבה של אבא שלי, זכרונו לברכה. שלידו יש מצבה עבור אמא שלי, ועכשיו אנחנו נחליף את השיש שיהיה אחיד. אני מדבר בלשון רבים, נחליף, אבל זה לא נכון, זה אחליף. כי אני הבן. פרחים זה תמיד אובייקט שאני אוהב לצלם, במיוחד שהם צבעוניים. זאת המדפסת. זה רובי, איזה עיניים אנושיות. זה, אני חושב שזה המרינה בהרצליה. ופה אני מתקשקש עם אלוהים. פה יום הולדת. גיל ויואב מנגנים בגיטרה, נותנים הופעה, והכלבים כרגיל שחור ולבן ביחד. שתי אחיות, לימור ורויטל. אמא שלי זוהרת, מלכת אסתר. איזה אימא, איזה אימא. כן? שלום. איזה אימא. אימא, פיזיקה מצלצלת בלי.